עירובין, דף סמ"ר וו, השיעור מתחיל בעזרת השם, עשר שורות אחרונות של הדף הקודם. מספר את הגימורי רבי חנין דבר יוסף ורב חיה בראבה ורב אסה, שלושת המורים האלו, איקלהו להו פונדק דאוסן נוכרי מורד פונדק בשבת. הם הזדמנו בשבת אחת לשבות בפונדק. ויש כאן כמה יהודים שגרים בחצר, אז כדי לעשות עירוב חצי כדי שיוכלו לטלטל מבטים לחצר, צריך גם לזכור את רשותו של הגוי בעל הפונדק, הפונדק היה שייך לגוי. ולמעשה נפרש כמו שרש"י, לפי הגרסה שטייסס מביאים, רש"י הולך כאן כמו שגם נזכרנו במעשה הקודם, שההלכה היא שגוי לא אוסר על בני החצר, אלא אם כן הוא נמצא כאן בעיר בשבת, בביתו בשבת. כאן בעל הפונדק לא היה בכניסת השבת, אז הם עשו, העירו ביניהם והיו מותרים. אבל באמצע שבת הופיע הגוי בעל הפונדק. ברגע שהוא הופיע, אז התבטל העירוב ביניהם. הם הסתפקו עכשיו, אמרו, מהו למיגרמיני? האם אפשר עכשיו בשבת לסקור ממנו את רשותו בחצר? ואז נכון שהעירוב כבר התבטל, אומר רש"י, אבל עכשיו יוכלו לעשות ביטל. מה, כמו שהזכרנו בסוף הפרק, נראה בעזרת השם, שאם יש חצר שלא עשו בה עירוב יש עצה של ביטל, שלמשל גרים כאן חמישה אנשים, ארבעה מתוכם מבטלים את רשותם בחצר לחמישי, והחמישי הזה הוא מותר להוציא מהבית שלו לחצר. אז גם כאן יזכרו את רשותו של בעל הפונדק בשבת, וגם אחר כך יעשו ביטל, וככה יהיה מותר לפחות מבית אחד להוציא לחצר. מה הם יסתפקו? האם אפשר לעשות שכירות בשבת? אז כפי שמבואה בטויספס, מודפס לאלון, בסמך בו עמד א', שמקח וממכר אין כאן איסור, כי זה רק מתונה בעלמה, לא עושים כאן באמת סחירות, זה רק להתיר טילקל. השאלה היא, מצד אילכס עירובין, האם סחירות אפשר לעשות אותה גם באמצע שבת? סויכר כמערב דומה. סחירות מגוי יש לה את הדין כמו של עירוב. מה מערב כשם שעירוב חצר הוא בין היהודים שגרים בחצר? מבוידיואים אי אפשר לעשות באמצע שבת עירוב. אף סויכר דווקא מבוידיואים. אוי דיל מסויכר כמבטל רשוס דומה, כמו שהזכרנו מקודם, שיהודי מבטל את רשותו לחברו שגר איתו בחצור. מה, מבטל רשוס אפילו בשעבץ אפשר לעשות זאת? אף סויכר ואפילו בשעבץ. אז הם נחלקו ביניהם. רבי חנינא בא יוסף אומר, נזכור, אפשר לעשות את הסחירות בשבת ואחר כך תביטו. ורב אסו אומר, לא היא או אמר לו רבחי בראבי השלישי, נסמוך על דברי זוקן, על דין רבי חנינא בא יוסף, ונזכור. אחר כך, אוסו שיילולי לרבי הם שאלו אותו האם הם נהגו נכון. אומר לו לא הן יופי עשיסם שסוחרתם. אומרת הגימורת, תוהו בו נער דוהי. רש"י מסביר לאלון בתוהו בו רב לזו, שתוהי זה לשון מריח. כלומר שנער דוהי עינו וחישבו לדעת טעמו של דבר. זאת אומרת שפסקו של רבי יחנון היה קשה ביניהם. מה היה קשה ביניהם? ומי אומר רבי יחנון אוכי. ועומר רבי יחנון סויכו כמערב דומי. אז לכאורה, מה אליו? יש לו את כל הדינים של מערב. מה מערב, דווקא מבויד יום אפשר לעשות עירוב? אף סייחא, דווקא מבויד יום אפשר לזכור את זכותו של הגוי? דוחה גימור אלוהי. מה שרבי יוחנון מקיש, דין זכירות מגוי לדין עירוב, זה רק לקולי. בעירובין אומר רש"י, כל עירובין לקולי. ממילא, רק לקולי. שמה מערב אפילו יפוך משווה פרוטה? כשאוספים את הלחם לעירו אפשר לתת לחם שאין בו שווה פרוטה. האפסויכר שכירות מגוי כמו שהזכרנו בתחילת הפרק, גם בפורכרוס משווה פרוטה אפשר לזכור את זכותו של הגוי. כולי שנייה, אומה מערב אפילו סחירו ולקיטוי כפי שכבר הזכרנו, שגוי שיש לו בית בחצר ויש לו פועל יהודי שגר אצלו, אז לא צריך לעשות שכירות מהגוי, אלא אם היהודי שגר בביתו של הגוי נותן חלק בעירו וזה מועיל? האפסויכר אפילו שכירו ולקיטוי. זאת אומרת שאם יש כאן גוי שגר כאן בחצר ויש לו פועל גוי שגר אצלו לא צריך לזכור את הזכות בחצר דווקא מבעל הבית הגוי אפשר לזכור, לזכור את הזכות מהפועל הגוי שגר אצלו. כולי שלישית שזכירס מגוי דומה לעירוב ומה מערב חמיש או שש בחוצר אחס איך עוד מערב על ידי יש כאן חצר, חמישה אנשים גרים, עשו העירוב ביניהם עכשיו הם רוצים לשתף את העירוב עם חצר סמוכה, שיש פתר ביניהם. אז לא צריך לאסוף שוב פעם את העירוב, אלא אחד מהחמישה לוקח את העירוב ומעביר זאת, עושה עירוב בשליחות כולם עם החצר השנייה. סוי חנם יש את אותה כולה, חמישה או ששורים בחוצר רחס. יש כאן חמישה יהודים, ויש כאן עוד גוי שגר בחצר, לא צריך שכל החמישה יזכרו את הזכות מהגוי, אלא מספיק שאיכוד סויכר על ידי כולון. זה התכוון רבי יחנון להקיש סחירס מגוי לעירוב, ליה שלושת הקולס האלו, אבל לא לחומרי. לחומרי לא, אפשר לעשות סחירס גם בשבת. תוהה בו רבי אלוזו, שוב, רבי אלוזו הריח, מעיין ומחשב לדעת טעמו של דבר, שמה שאמרנו עכשיו בשם רבי יחנון. עומר רב זיירא, מה הי תהי ידע רב אלוזו? לא מה הוא תוהה? מה זה מחודש לו כל כך? עומר רב שישס, גברי רע באדם גדול כרבי זיירא. לא יודע מה הי תהי ידע רב אלוזו? לא קוקשיה לדי שמואל רבי. מה שרבי יוכלן פסק, שאפשר לעשות שכירות בשבת ואחר כך ביטל, לא התאים לרב לוזו לא עם מה שהוא למד מרבו שמואל. דה עומר שמואל אומר מה הכלל לעניין ביטל, מתי אפשר לעשות ביטל, מתי אי אפשר לעשות ביטל. כל מוקויין שאוי סרין הוא מערבין, כמו שאמרנו מקודם, יש כאן חצר שחמישה אנשים גרים כאן, וכל זמן שהם לא עשו עירוב, אחד עושה על השני, אסור להוציא מהבית לחצר. הוא מערבין, אם הם רוצים, הם יכולים לעשות עירוב ביניהם, ואז הם מותרים להוציא עם לחצר. מבטלין באופן שאו עשרים או מערבין יש גם עצה של ביטל. שאם שכחו לעשות עירוב, אז אפשר ש ארבע מהם יבטלו את זכותם החצר לחמישי, והחמישי יהיה מותר, יהיה מותר להוציא מהבעיה של החמישי לחצר, וגם בחצר יהיה מותר לטלטל. באופן זה מבטלים. מערבין ואין עשרים, אבל באופן שאם הם רוצים, עושים עירוב ביניהם, אבל הם לא עשו עירוב, הם לא עושים אחד על השני, עוד מעט נראה מה הדוגמה לזה. או שאו עשרים ואין מערבין, אחד עוסר על השני, אבל אין להם עצה לעשות עירוב. באופנים אלו אין מבטלין. מה ביור דברי שמואל? עברת הגימורא. כל מוקם שאויסרין הוא מערבי מבטלין. אז אמרנו, אופן הפשוט זה חמישה שגרים בחצר אחת. אבל זה בא להוסיף עוד אופן. כגוין בייז חצר אוי זו לפנים מזו. כמו שכבר הזכרנו כמה פעמים. שיש שתי חצרות זו לפנים מזו, כמו שהבאך מצייר כאן בציור הראשון. ובני הפנימית אין להם דרך לצאת החוצה למובוי אלא דרך החיצונה. אז כשבאופן שהפנימית לא עשו עירוב ביניהם, אז הכלל הוא שגם לדעת סכר חומי שחוקקים על רבי עקיבא, רגל האסור במקומו איסר, יש להם זכות דריסת הרגל בחיצונה, אז הם אוסרים על החיצונה. באופן זה שהם אוסרים אחד על השני, והם מערבים, הם רוצים, הם יכולים בערב שבת לעשות עירוב להתיר את הפלטול. באופן זה הם יכולים גם, גם, גם לעשות ביטל, אם הם לא עשו אירו ביניהם, הם יכולים לבטל את רשותם, בני הפנימיס לבני החיצונו, ואז בני החיצונו יהיו מותרים. מערבים ואינו עשרים, אין מבטלים, כגויים בייס חצי רויס ופסח איכות ביניהם, כמו שהבח מצייר בציור השני, יש שתי חצרות סמוכות, כל חצר יש לה פתח נפרד למובוי לצאת החוצה, רק יש פתח משותף ביניהם. באופן זה, אם הם רוצים, עושים עירוב ביניהם, ואז מותר לטטל מחצר אחת לשנייה. אבל כשהם לא עשו עירוב, הם לא עשרים אחד על השני. באופן זה, אין מועיל ביטל באמצע השבת. או עשרים ואין מערבין, הציור השלישי של שמואל. אין מבטלין. לעשו יהיה מה? מי... איזה אופן הם עשרים אחד על השני ואין עצה של עירוב? מה אליו? לעשו יהיה כשיש כאן גוי, אז השתי היהודים שגרים עם הגוי עשרים אחד על השני, ואין כאן עצה של עירוב, אז אין כאן עצה של ביטל. למה היא כאן עצה של עירוב? והיא דוסה מאתמול, אם הגוי נמצא כאן מאתמול, למה אין כאן עצה? לא יגר גם מאתמול. למה זו עשרים ואין מארווין? הם יכלו הרי לזכור את רשותו של הגוי, ואז לעשות עירוב ביניהם. אלו מה כוונת שמואל? לעבדו עושה בשבת, כשהגוי הגיע באמצע שבת. באופן זה הם הלכנו לעשות עירוב ביניהם, כי הם לא עדיין לא סכרו את רשותו של הגוי. וקוטונה, מה כתוב באופן זה? או עשרים ואין מארווין. אין כאן הצעה של אירוף, כי הגוי לא היה כאן נזכור את רשותו. ואין, ו... והם מוסרים אחד על שני, אין מבטלים. למה? באמצע שבת הזכרו את רשותו של הגוי ואז עשו ביטל. הורים שלא מועיל ביטל באמצע שבת באופן זה. שמע מינו שקר במצוו שמואל, בזה התקשר רב אל-לוזור, שפסקו של רבי יוחנון לא מתאים לו עם דברי שמואל. עומר רב יוסף, לא השמיע לי או שמעי כפי ש... שו... מוזכר הרבה פעמים בש"ס, רבי יוסף היה תלמידו של רב ותלמידו של שמואל, ורבי יוסף חלה ושכח תלמודו. הרבה פעמים כשהוא שמע שמועה בשם שמואל או בשם רב, הוא טמא, לא זוכר שהם אמרו כך, רבותיי לא אמרו כך, והבית תלמידו היה מזכיר לו. אז גם כאן אמרו בשם שמואל, ששתי חצרות זו לפנים מזו, אפשר לבטל, בני הפנימית יכולים לבטל את דריסת רגלם על החיצונה, אם לא עשו עירוב, ולהתיר את בני חיצונה. כי ברגע שאוסרים זה על זה, אוי אסרינו מהערבין, גם מבטלים, הוא לא שמע זאת. הומה לאביה אביה הזכיר לו, את אמרס ניאלון, אני שמעת את זה בעצמך, בעצמי ממך, אתה אמרת לנו את זה. וההוא אמרס ניאלון, על הממרה הזו של שמואל הוספת את הממרה שעכשיו אמרנו. מה הממרה הקודמת של שמואל? דאומר שמואל אין ביטול רשוס מחוצה לחוצה. אי אפשר לבטל בן חוצר זו, לא יכול לבטל את רשותו לבן חוצר אחרת. ואין ביטול רשוס בחורווה. יש שתי בתים, ובין שני הבתים יש חורבה. החורבה הזו, מי יכול להשתמש בה? היא פתוחה לשתי הבתים. בית זה יכול להשתמש בה, ובית זה יכול להשתמש בה. אז ממילא בשבת, אם לא עשו עירוב ביניהם שני הבתים, אסור לשניהם בחרובה, להשתמש בחורבה, כי החורבה משותפת לשניהם, והבית, כל אחד פרטי, זה פרטי לרובן זה פרטי לשימן, אסור להם להשתמש בחורבה. אז אם לא עשו עירוב, לא מועיל ביטל רשוז באמצע שבת, כדי שיוכלו להשתמש בחורווה. זאת אומרת, שרובי יאמר לשימן, אני מבטל את זכותי שיש לי בחורווה, ורק אתה תשתמש בחורווה. זה לא מועיל. למה, אומר רש"י, כל מה שהכילו חכומים שאפשר לעשות ביטל באמצע שבת, זה דווקא בחצר שהיו משתמשים ברבות בשבת. בחורווה לא כל כך צריך להשתמש בה. אז לא, לא תקנו ביטל. זה אמר שמואל. ואמרס לא נעלו, אתה עצמך רב יוסף אמרת לנו כי עומר שמואל אין ביטל רשוס מחוצה לחוצה לא יאמרון. אלו שתי חצי רויסו פסח אחריות ביניהם שהם לא עושרים אחד על השני רק אם הם רוצים עושים, עושים עיר ביטל עיר אפשר לעשות באופן זה אבל זו עיר מזו, עיר שאויסרין זה על זה אז אם הם לא עשו עיר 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 אלא כלושן משנוסינו. אנחנו לא יכולים להוסיף את תאירים קולס בעירובין יותר ממה שכתוב במשנה. אז לכאורה, מה כוונת שמואל אומר רב יוסף? ששנינו במשנה לאלון, שאנשי חוצר ששוכח אחד מהם ולא יירב, הוא יכול לבטל את רשותו. אז נדייק את הלושן של המשנה, אנשי חוצר הוא יכול לבטל את רשותו לאנשי החצר, ולא אנשי חצי רויס לבטל רשות מחצר אחת לשנייה, זה לא. אז איך זה מתאים מה שאתה אומר שאמרתי? או מרלי אמר לו הבעיה. לא על כל המשניות נאמר הממרה הזו של שמואל, שאין לנו בעיר ובן אלו כלוש משנושינו. כי אמרסלון אין לנו בעיר ובן אלו כלוש משנושינו, האו העם אמרסלון שכתוב במשנה לאלון, שעמו לחצי רויס כחוצר לבתים. ומזה, מהלשון הזו, דקדק שמואל, חצי רויס ובתים, שכל הכולש למד בתחילת הפרק. הוזכר שם גם הממרה הזו בתחילת הפרק. שלמובוי כדי להתיר טלטול בו, מספיק לעשות בפתח שלו או לך יוי קוירו. זה דווקא כשיש לו שם מובוי, מתי יש לו שם מובוי? שפתוחות שתי חצרות, פתוחות למובוי. וכל חצר מהשניים, יש בה לפחות שתי בתים. גופה עומר שמואל הזכרנו, אין ביטל רשוס מחוצה לחוצר ואין ביטל רשוס בחורבה. מביאה הגימור דעה חולקת, ורבי יוחנן אמר, יש ביטל רשוס מחוצה לחוצה, שתי חצרות סמוכות, אפילו שכל אחת מהן יש לה פתח למובוי. אם הם רוצים באמצע שבת, יכולים בני חצר אחת לבטל את זכותם החצר לבני החצר הסמוכה, ואז בני החצר הסמוכה יכולים להוציא מחצרם לחצר הסמוכה. ויש ביטל רשוס בחורווה, שאחד מהבתים יבטל את זכותו בחורווה לשני, והשני יוכל להוציא מביתו לחורווה. אומרת הגימור, הוא צריכה. הם הוצרכו לחלוק גם בחורווה וגם בחצר. די אשמין את המחלוקס רק מחוצה לחוצה, הייתי אומר, בהוקהורמה שמואל שבזה לא יקילו לעשות ביטל. משום דהות תשמישתלחוד ועוד תשמישתלחוד. לכל אחת יש את החצר שיש לה, למה צריך להקל שהיא תוכל להשתמש בחצר הסמוכה? יש לך את החצר שלך. אבל חור בין חורבה לתשמישתלחוד וטרוויו, החורבה משותפת לשניהם. אז אי ממוידל הרבי איכרנון, שכדי שלפחות אחד מהם יוכל להשתמש בחורבה, אז יקלו שיוכלו לעשות ביטל. לא, גם באופן זה סובר שמואל שאי אפשר לעשות ביטל. וכי יתמה בהו אם היו שונאים את המחלקס רק בחו והיית אומר, בהו כאומר רבי יחנון, כי זה חו ושרק תשמיש אחד לשניהם, מקל רבי יחנון שאפשר לעשות ביטל. אבל בהר, בשתי חצרות שכל אחת מהן יש לחצר, מוידלה לשמואל שאי אפשר לעשות ביטל? צריך שגם בזה סובר רבי יחנון, שאפשר לבטל מחצר אחת לשנייה. עומר אביי, כמו שהוא אמר קודם, עוד הוא אומר שמואל אם ביטל רשוס מחוצה לחוצה לא יעמורון אלו בשתי חצי רויס שכל חצר יש לה פתח לרחוב ופתח איכות ביניהם שאם הם רוצים עושים עירוב משותף ביניהם אבל הם לא אוסרים זו על זו ולכן גם אין ביטל מזו לזו. אבל שתי חצי רויס זו לפני מזו בזה מודה שמואל שמתוך שאויסרין אחד על השני מבטלין גם באמצע שבת. רוב הבעיה והוא חולק על הבעיה בדעת שמואל רובו אומר אפילו שתי חצי רויס זו לפני מזו, פאומים מבטלין ופאומים אין מבטלין. וכפי שנראה בגימורי, בעיקרון רובסובעו בדעת שמואל שאין ביטל רשוס מחוצה לחוצה. רק באופן מסוים כן שייך כמו שהגימורי תבהר. ורוב מבאר מתי כן מתי לא, והוא נוקט דוגמה כמו במשנה לאלון שהזכרנו. שיש כאן חצר עם כמה דיירים, והם עשו ביניהם עירוב. רק אחד מהדיירים שכח ליטול חלק, לתת חלק בעירוב, אז הוא יכול לבטל את רשותו לשאר הדיירים, והם יהיו מותרים. זה הכל שכולם גרים בחצר אחת? מה יהיה כשיש חצר פנימית וחצר חיצונה? כיצד? ולמעשה, שבני פנים עשו עירוב ביניהם, בני חיצונה עשו עירוב ביניהם, הם רוצים עכשיו להשתתף בעירוב אחד גדול. לא צריך לעשות עירוב חדש, אלא למשל בני פנימיסט לוקחים את העירוב שמונר באחד הבתים ומעבירים זאת לאחד הבתים שבחצר החיצונה ששם מונח העירוב שלהם וכך העירוב נעשה עירוב אחד גדול. אז תלוי, נוסנו עירובום בחיצוינו זאת אומרת כמו שאמרנו בני הפנימית לקחו את העירוב ושמו את זה באחד הבתים של החצר החיצונה. רק מה? אחד מהדיירים או זה שגר בפנימית, או שזה שגר בחיצונה, אחד מהם שכח ושוכח איך עוד באים מן הפנימיס, באים מן החיצון, לא משנה איפה הוא גר. ולא העיר ולא נתן חלק בעירוב, שתיהן אסורויז ולא מועיל כמיטל כמו שרובי אב אבל אם נוסנו עירובום בפנימיס, זאת אומרת, שבני החיצונה לקחו את העירוב שלהם, ושמו את זה באחד הבתים של הפנימיס, איפה שמונח העירוב של הפנימיס, וכך הם השתתפו לעירוב אחד גדול ביניהם. בזה תלוי היכן גר זה ששכח לתת חלק בעירוב. ושוכח רכות מן הפנימיס ולא יירב. שתהיין אסורס ולא עוזר ביטל. אבל שוכח רכות מן החיצוינו ולא יירב. פנימיס מותרס אחרי ביטל, כמו שנראה עוד מעט, שבני החיצון לבטל, צריכים לבטל את הרשות שיש להם, כמו שנראה בהמשך. וחיצוינו אסורו, בזה מודה שמואל, שמואל שמועיל ביטל, כמו שהגימורת תביא הכל מסביר אובר. מה התחלנו? נוסנו עירובם בחיצוינו, ושוכח איכות בי מן הפנימיס, ובי מן החיצוינו, ולא עירב, שתי אנסוריס. ונתחיל עם האופן שאחד מהפנימית שכח לתת חלק בעירוב. למה לא מועיל קמביטל? כי אי בר פנימיס ששכח לתת חלק בעירוב, למה ניבט? למי הוא יבטל את רשותו? ליבט לבני פנימיס, הוא יבטל לשכנים שלו, שגרים איתו באותה חצר פנימית. הוא יבטל את הרשות שיש לו בחצר, ואז לפחות בני הפנימית יהיו מותרים. החיצונה, שם בני החצר החיצונה יהיו אסורים, למה? כי יש פה אחד שגר בפנימית, שיש לו זכות דריסת רגל בחיצונה, והוא הרי אסור במקומו. הוא לא נתן חלק בעיר, הוא ביטל את רשותו. רגל האסור במקומו, או איסרס שלא יהיה במקומו לכל העלמים. אז בני החיצונה יישארו אסורים, אבל לפחות בני הפנימית יהיו מותרים. לא, בני הפנימית גם לא יהיו מותרים. למה? לסה לעירובה עירוביו גביו. העירוב שלהם לא מונח אצלם מחצור. כי הרי הם נשאו עירוב אחד גדול עם החיצונה, והם שמו את זה מחצר החיצונה. עכשיו, כדי להתיר את עצמם, הם יצטרכו להיבדל מהם. כי הבני החיצונה הרי אסורים. איך הם ייבדלו מהם? הם אומרים, אנחנו מתנתקים ממכם, אנחנו לבד. אם אתם מתנתקים, העירוב הוא לא אצלכם בכלל, העירוב בחצר החיצונה, אין לכם עירוב בחצור. ממילא, הביטל שהבן פנימי שעשה להם לא יועיל. ליבת לבני חיצוינו, <ממילא> בן הפנימי ששכח, יבטל גם לבני הפנימית את הרשות שיש לו בחצור, וגם לבני החיצונה יבטל את זכות דריסת הרגש שיש לו בחיצונה, ואז הוא יסתלק לגמרי, וכל השעה עשו העירוב משותף ביניהם, הכולם יהיו מותרים. אין ביטול רשוס מחוצה לחוצה. כמו שרוב אמר שמואל סובר, שאין מושג שבן חצר זו מבטל את רשותו לבן חצר אחרת, אפילו שהוא אוסר עליהם, ולכן לא מועיל כאן ביטל. בקשר רש"י, לכאורה יועיל כאן ביטל הפוך. זאת אומרת כך, נכון שלא מועיל ביטל, שזה ששכח, יבטל את רשותו לאלו שכן עשו העירוב אבל יעשו להפך, למשל. בפנימית גרים שלוש אנשים. שניים הם עשו עירוב, השלישי לא נתן חלק בעירוב. השתיים האלה שכן עשו עירוב יבטלו את רשותם לשלישי, ואז הוא כאן כאילו לבד כל החצור שלו, והוא נעשה מותר במקומו. רגע למותרס במקומו, אנחנו פוסקים כמו חכמים שחולקים על רבי עקיבא. אין אוסרס שלו במקומו, אז הוא לא אוסר עם דריסת הרגל שלו בחיצונה, הוא לא אוסר על החיצונה. בני החיצונה, הרי כולם נתנו שם חלק בעירוב, ומילא כולם יהיו מותרים. תרץ רש"י. הרי בני הפנימית, שתיים אלה שכן עשו עירוב, והם את זכותם בחצר לשלישי, אז להם אסור להוציא מהבתים שלהם לחצר, כי הם ביטלו את זכותם בחצר. אז הם רגל האסורה במקומו. או איסרס שלא יהיה במקומו, יש להם הרי זכות דריסת רגל בחיצונה, והם מוסרים שם. היי, מה תאמר, הם עשו עירוב איתם. עירוב שהם עשו איתם כי הם הרי ביטלו את כל זכותם בחצר. ולכן הם יאסרו עליהם, הבני החיצונה יישארו אסורים שוב. מה תאמר? הם יבטלו את זכות דריסת הרגע שיש להם בחיצונה. הם ביטל דרשוס מחוצה לחוצה. עכשיו נעבור לאופן השני, שהם שמו באמת את העירוב בחיצונה, ואחד מהחיצונה שכח לתת חלק בעירוב. מה תאמר? שהוא יעשה ביטל. היי בר חיצוינו ששכח למה נבטל את רשותו בחצור. ליבאתיל רק לשכנים שלו, לבני חיצוינו, זה לא יועיל. בני החיצון יישארו באיסור, כי אי כפנימיס דסרא להיו. בני הפנימית, כיוון שאחד שכח, הם עשו עירוב אחד גדול ואחד שכח, השיתוף ביניהם בטל. העירוב שלהם לא נמצא בחצר שלהם בני הפנימיס, הוא נמצא בחצר החיצונה. אז בני הפנימיס אסורים. ברגע שבני הפנימיס אסורים, רגע האסור במקום עמו, או איסרת שלא יהיה במקום ואפילו שבני החיצון יסתדרו ביניהם מביטל יש להם את הבני הפנימי שאוסרים עליהם מזכות ריסת הרגל. מה תאמר? ליבוטל, זה בן החיצונה ששכח, יבטל את זכותו גם לבני חיצון, השכנים שלו יבטל את הזכות שיש לו בחצר, וגם לבני פנימיס. את העירוב משותף שעשה אותם אחד, הוא יבטל את הזכות שלו שיש לו בפנימית. ואז כולם יהיו מותרים. אין <אם אם> ביטול רשוס מחוצר לחוצר. זה הכל כשנוסנו עירובום בחיצון. עכשיו נעבור לאופן ההפוך. נוסנו עירובום בפנימיס. אז אמרנו, שכאן תלוי, זאת אומרת, בני החיצון לקחו את העירוב שלהם ושמו את העירוב באחד הבתים שלה פנימיס. כאן אמרנו שתלוי היכן גר זה ששכח. ושוכח איך עוד מן הפנימיס ולא יירב, שתהיה רויז ולא מועיל כאן ביטל. למה? כי הייבר פנימיס ששכח לתת חלק בעירוב, למה נבטיל? ליבת לבני הפנימיס השכנים שלו, לפחות הם יהיו מותרים בחצר שלהם. אי כחיצוינו דעשרא לאיום, כי הרי הם עשו עיר משותף עם בני החיצוינו. השיתוף מרגיל אותם, יש להם זכות להסתובב גם בחצר הפנימית. והשיתוף הרי לא מושלם, כי אחד מהפנימית שכח. אז בני החיצונה יהיה אסור על הפנימית. מה תאמר? ליבות לבני חיצוינו. הוא יבטל, זה ששכח, הוא יבטל בני חיצון גם את זכות דריסת הרגל שיש לו שם בחיצונה, וגם את הזכות שיש לו בפנימית, הוא יבטל בני פנימיס, ואז הוא מסתלק לגמרי, ובחיצון הפנימיס שניהם יהיו מותרים. אין ביטול רשוס מחוצר לחוצר, כך סובר שמואל לדס רובהם. מוסיף רש"י, מה תאמר? הרי בחיצונה כולם נתנו, אחד מפנימית שכח. אז החיצונאית נתקו מהפנימית, מה והם יהיו מותרים. הם לא יכולים להתנתק, כי ברגע שהפנימית אסורי, אסורים, אז הם אוסרים גם על החיצונה. זה הכלל. רגל האסורה במקומו, יש להם הרי זכות ריסת הרגל. טענה שנייה אומרה שהם לא יכולים להתנתק מהפנימית, כי העירוב שלהם מונח בפנימית. אם הם יתנתקו העירוב שלהם לא במקומם. זה היה משאירו ומסיים, אבל בזה מודה שמואל שם ביטל. מתי? שוכח אחד מן החיצוינו, באופן שנתנו את העירוב בפנימית. וזה ששכח, הוא לא גר בפנימית, הוא גר בחיצון ולא עירב. ודאי פנימיס מותרס על ידי ביטל. עוד מעט נראה איזה ביטל. דה אר דה ומשתמשא. בני הפנימית סוגרים את הדלת שיש ביניהם לחיצונה, הם מתנתקים מהשיתוף שהם עשויים עם החיצונה, והחיצון אין החיצונה אסורה, אבל הפנימית מותרת, החיצונה אסורה, אחד מהם שכח. ובכלל, האירוס שלהם מונר בפנימית, והפנימית מותרים. למה? שם כולם נתנו. הבשימה הצעיר ביטל בכלל, הם מתנתקים, ואז רק הם נמצאים, והעירוב מונח אצלם, אז הם יהיו מותרים. אומר רש"י, יש כאן את הבני חיצוינו שברגע שהם עשו עירוב מהפנימיס, הם הורגלו להיכנס לפנימיס, הם עשו הרגל עירוב, אז הם צריכים לבטל את הזכות שהם קיבלו על ידי העירוב המשותף. הבני החיצוינו מבטלים את הזכות שיש להם בפנימית, את ההרגל עירוב, ובני הפנימית... סוגרים את הדלת ואז הם מותרים במקומם. למה בזה מודה שמואל שיש ביטל מחוצה לחוצה? הוא אומר, רש"י מבואה בסוף הפרק. בני פנימית אומרים לחיצונה, לתיקונה שיתפתיך וללבוסי. השתתפתי איתכם כדי להועיל ולא כדי לגרוע. והרי אחד מכם גרם שהעירוב יבטל, כי הוא שכח לתת חלק בעירוב, אז לא באופן כזה, לא השתתפתי איתכם, אנחנו נשארים לבד. בני הפנימית נשארים לבד. הסיפים הראשונים שיש כאן שתי מעלות, קודם כל לא צריך לבטל כאן ממש זכות בחצר, אלא רק הרגל עירוב שיש לה חיצונה בפנימית, וגם כי הם אשמים, כי הם קלקלו כאן, אז הפנימית יכולה להתנתק מהחיצונה. אבל באופן ההפוך, שאחד מהפנימית שכח, בזה לא אומרים שהבני פנימית יתנתקו מהחיצונה, יסגרו את הדלת, וביניהם זה ששכח יעשה ביטל והשאר שנתנו העירוב יהיו מותרים. כי פה אין את הטענה שתיקונא שיתפתר ולבוסי, כי אתם גרמתם את הקלקול בזה שאחד מכם שכח. אתם לא יכולים להתנתק מהחיצונה. מוסיף רש"י, כמו שנראה בסוף הפרק, שכל מה שרובע אמר שבזה מודה שמואל, שמועיל ביטל, זה תלוי במחלקת סתנועים. זה הכל הליבת הרבקיבי, שלדעת הרבקיבי צריך לעשות כאן ביטל. כי לפי חכמים לא צריך לעשות כאן בכלל ביטל. בני הפנימית סוגרים את הדלת ומתנתקים מהחיצונה, כי לבוסי... לא השתתפתי איתכם, כמו שנראה בסוף הפרק. אומה לרבון רבוני ברייד רבי ישועה מה אמרת? כשנתנו את האירוע בפנימית, תלוי מי שכח. ואם אחד מהפנימית שכח, אי אפשר לעשות קמביטל, למה? וכי שוכח איך עוד מן הפנימיס ולא יירב, אמיישטיין אסורייס, ליבא תל בר פנימיס, רק לבני פנימיס. כתובר לחצר האחר אפשר לבטל. אבל ברגע שהוא ביטל לבני פנימיס, ותישא חיצונו ותישטר בעדייו. כי ברגע שמבטל את הרשות שלו, אז הוא יסתלק מכאן, והעירו משותף. יתחדש מחדש, וכולם מותרים. מה הוא אומר? עונה לו רובה. כמאן אתה טוען את הטענה הזו? כרב לזר שלמדנו בסוף פרק שני. דה אומר שכשאחד שכח ונתן חלק בעירוב, הוא לא צריך לבטל את רשותו. דה אומר אין לו צריך לבטל את הרשות לכל איכות ואיכות מהדיירים בחצרון. מספיק שמבטל את רשותו לאחד מהם, והוא מסתלק מכאן. אז גם כאן. אתה צודק, שמספיק שיבטל לבני פנימיס, זה באופן אוטומטי, הביטול חל לכולם, גם לבני החיצוינו. קיקו אמיניה כל מה שאני אומר אומר רובה, לרבונו, דאמרי שהוא צריך לבטל לכל איכות ואיכות. אז כאן כאן הוא צריך לבטל גם לבני פנימיס וגם לבני חיצוינו. לבני חיצוינו הוא לא יכול לבטל, כי אין ביטל רשוס מחוצה לחוצה, ולכן לא מועיל כאן ביטל. עד כאן דף סמ"ר ווב.